שלום לכם מכלכליסט TV, אנחנו בוועידת תחזיות 2015 של כלכליסט, בנק הפועלים ופסגות, שמתקיימת תוך כדי מערכת בחירות ועל רקע הטלטלה בשוק האנרגיה הישראלי. אנחנו שוחחנו עם חלק ממשתתפי הוועידה ושאלנו אותם מה דעתם על החלטת הממונה על ההגבלים לפרק את שותפות לוויתן. המדינה החליטה על תאום הרגולציה. המשמעות של תאום הרגולציה, לראות מה הנזק שנובע מהחלטה זו לעומת התועלת שבה. הנזק שאני רואה כרגע ברמת המקרו היא דחיית הגעת הגז לישראל וצינור הגז לפחות בעשור, בריחה של משקיעים זרים. כל זה צריך לשקול מול התועלות. ואני מברך על החלטת ראש הממשלה למנות את היועץ הכלכלי שלו לבחון את הנושא. רגולציה צריך לבחון בקנה מידה רחב לטובת המשק, ולא משיקול כזה או אחר או מהשמחה לעד לזה שהצליחו לפגוע בטייקון. שאלה בכמה נגעו ופגעו במדינת ישראל. את ההחלטה הזו אי אפשר לקבל ב-2014, אחרי שעברנו כל כך הרבה טלטלות, היה צריך לקבל אותה ב-2011-2012 ולייצר ודאות. כי ברגע שאתה משנה את כללי המשחק, אתה מייצר רמה של אי-ודאות כזו, שאני לא רואה משקיעים זרים, וגם לא משקיעים ישראלים אגב, רצים להשקיע בישראל כשהם עלולים לחשוש שמה שהיום מחליטים, מחרתיים לא יהיה קיים, או ישנו לרעתם את כללי המשחק. מה שמשקיעים מחפשים בגדול זה יציבות וודאות. וההחלטה הזו יוצרת אי-יציבות, חוסר ודאות, חזרה מהסכמים, ואני חושב שזה דבר שיכול מאוד מאוד להפריע למשקיעים זרים כשהם באים לבחון את המשק הישראלי. יש אמירה אנגלית שאומרת שאתה לא משנה את קורות השער באמצע המשחק. אתה מתחיל משחק כדורגל, השער הוא שער, ואתה לא מזיז אותו באמצע המשחק.